לכם ילדים גדולים וקטנים בכל הגילים איתכם, שובי גם מיגל סמטויס. יש לי משהו נורא נורא מגניב להראות לכם. אז קודם כל תודה ענקית לחברת הנסיך הקטן על כך ששלחו לי את הדמות הזאת כדי שאוכל לזכור אותה עבורכם. אז אם אתם זוכרים בסקירות שעבר, אני עשיתי כמה פעמים הדמויות סטרצ'בל, ממש ממש נמתחות כאלה, היה לנו את הסטרצ'מן ואחר כך היה לנו את סופרמן, הכל שהיה של הנסיך הקטן. אבל כשהם הוציאו את הדברים האלה, הדבר הראשון שחשבתי עליו זה למה לא לעשות אלסטיק גרל, אוקיי? אני זוכר שגם אמרתי להם, ולא, זה לא בגללי עשו את זה כי הנסיך הקטן הם רק יבואן, אבל מישהו חשב כמוני והם הוציאו דמות פיקסארית מאוד מאוד מגניבה מ-Incredible 2, Elastic Girl, אוקיי? Incredible 2 או 1, אין הרבה הבדל, זאת אומרת זו אותה חליפה בדיוק אותה דמות, אבל זה נורא נורא מגניב, הדמות הזאת היא מאוד מאוד נמתחת וזה כל כך מתאים לה. אז זאת האריזה, כתוב שזה Incredible 2, מאחור אנחנו רואים עד כמה הדמות הזאת יכולה להימתח, שזה מגניב. זו דמות עם חיקיון מקורי לפיקסאר, של פיקסאר לדבר הזה, אז פשוט בואו נוציא אותה מפיזה וואו חבר'ה, כאילו דמות שהיא פשוט חלום, אוקיי? אם אתם רוצים לשחק קצת עם אלסטיק גרל, אוקיי? אז הראש זה הדבר היחיד שהוא בעצם פלסטיק בדמות הזאת, כל השאר זה חומר מאוד אבל מאוד גמיש, יש לי ניסיון ובדקתי את הדברים האלה בעבר עם הסופרמן, אם אתם יכולים לחפש את הזכירות האלה. עכשיו הדמות הזאת היא לא עומדת בפני עצמה, זה סוג של נקרא לזה סטרס ריליבר כזה שאתם יכולים למחוץ ככה בשביל להוציא עליה את העצבים, אוקיי? וכפי שאתם רואים היא לאט לאט תחזור לצורתה המקורית, אני לא יודע בדיוק מה החומר הזה אבל הוא גאוני, אוקיי? עכשיו בואו נראה מה אנחנו יכולים לעשות, עד כמה אנחנו יכולים למתוח, תראו עד כמה אפשר למתוח את היד הזאת, אוקיי? ואת היד הזאת, והקטע הכי מגניב שהדבר הזה יחזור מהר מאוד לצורתו המקורית, גם יש לנו את אותו דבר ברגליים, אוקיי? וגם ברגל הזאת, אז אתם יכולים תחשבו איזה פוטנציאל יש לדבר, אז אתם יכולים למתוח אותה, לסובב אותה, ולא משנה מה תעשו, היא תמיד תחזור לצורתה המקורית. זהו סך הכל, כאילו אין פה יותר מדי לספר חוץ מזה שזה כל כך מתאים לדמות הזאת של אלסטיק גרל, כל הכבוד שלקחו ועשו את הדמות, כי עכשיו אפשר באמת להציג אותה איך שתרצו, אפילו לעשות קשירות ברגליים, זה לא משנה, הדמות הזאת היא כאילו בסופו של דבר תמיד תחזור לעצמה, זה קטע נורא נורא מגניב. אז יש עוד הרבה מאוד דמויות שהם עשו ככה של סטרץ', אוקיי? של מתיחות, אז שווה לכם להיכנס באמת לחנויות צעצועים ולראות מה עוד יש, וכמובן כבר היום אפשר לקנות את האלסטיק גרל בחנויות צעצועים ברחבי הארץ ואת שאר הדמויות. אז לכו חפשו, תקנו ותהנו. חברים, צפרו לי בתגובות מה אתם חושבים על הדמות הזאת ואיזה דמות אתם הייתם עושים אם הייתם יכולים לבחור כל דמות להפוך אותה לגמישה. אגב, יש דמות אחת של DC אגב שנורא מתאימה לזה. טוב, תחשבו, תספרו לי מה אתם הייתם חושבים. אם אהבתם את הסקירה שלי חברים, שימו לייק, תרשמו לערוץ אם אתם עדיין לא רושמים, כאן אתכם מיגל מיגל סמטויס ואלסטיגר. תודה שהייתם איתנו וניפגש בסיקור הבא, ביי.